שלום לכולם. אנחנו בעוד הרצאה בנושא התורה שבעל פה. הנושא ההוכחות לכך שבעצם הדרדאים או חן שאולוב שמנסה לייצג אותם, וזה פשוט סותרים לא רק את תורת הקבלה, אלא גם סותרים גמרות מפורשות ולמעשה מבזים את דברי חז"ל בגמרות עצמם. למשל, אחד מהדברים שנתפסו עליהם הדרדאים, או לפחות חן שאולוב בהרצאות שלו, זה נושא הזיווג, הזיווג של המידות בקבלה, של הספירות, זיווגי הספירות. אז צריך קודם כל לזכור שהזיווג עצמו אולי נתפס בעיני כל מיני אנשים חילונים, או בעיני כל מיני אנשים שהם אינם מכוונים, כדבר לא מקודש, כדבר לא טהור, וזה לא נכון. מסיבה אחת, כי באמת שלושה שותפים באדם, זה אבא, האמא והקדוש ברוך הוא. ואנחנו כבר יודעים שהקדוש ברוך הוא זה ששותף ביצירת האדם, כוח ההולדה הוא כוח אלוקי. ולמעשה כשמדברים בקבלה על זיווג, שאלו אותי, אוקיי, נכון, משתמשים בדרך משל במילה זיווג, אבל מה המשמעות של זה? אז קודם כל, בואו נאמר שמכיוון שבדורנו המילה זיווג יש לה קונוטציה שלילית משום מה, כי לא הרבה אנשים ממש עם מוחות קדושים וטהורים, אז לכן הרבה מקובלים משתמשים במילה ייחוד, ייחודים. אבל הכוונה היא לזיווגי המידות, הכוונה היא למיזוגי המידות, מידות ממוזגות, כשהקדוש ברוך הוא מאיר בספירת החסד, אבל יש בה גם ממידת הגבורה, אז ממוזגת. הרבה פעמים אנחנו משותפים, ממזגים את השמות, למשל שם עדנות ושם הוויה. השם עדנות ושם הוויה כשהם משולבים, כששם הוויה קודם לשם עדנות, אז זה מידת הרחמים, כשם הוויה זה שם של ספירת הרחמים, ולמעשה שם עדנות זה ספירת המלכות, אז למעשה זה שיתוף בין מידת מלכותו של הקדוש ברוך הוא למידת האמת, או מידת הרחמים. אז כך ששילובי השמות, שם אלוקים ושם הוויה, או שם עדנות ושם הוויה, השילובים עצמם מרמזים לנו על מיזוגי המידות. זאת המשמעות של הכוונה של זיווג במידות. ולמעשה יש לנו את רבי מאיר בירושלמי, שכותב ירושלמי תענית, פרק ב' משנה א', תני בשם רבי מאיר, כן, הוא מצטט את הפסוק בישעיהו כ' א', כי הנה השם יוצא ממקומו. אומר רבי מאיר, יוצא לו ממידה למידה. יוצא לו ממידת הדין למידת הרחמים על ישראל. זאת אומרת, באמת העניין הוא שלמעשה הקדוש ברוך הוא יורד מכיסא דין, או יושב על כיסא רחמים, כמו בעשרת ימי תשובה. אז לכן למעשה כל העניין הזה של מיזוגי המידות, שכשהדברים הם משולבים, אז זה נקרא זיווג. אבל למעשה בדורנו מתייחסים למילה זיווג בקונוטציה שלילית. בואו נסתכל ונראה שלמעשה גם בתלמוד עצמו, גם בנגלה, משתמשים במילה זיווג בקונוטציה חיובית, לא בקונוטציה שלילית כמו שמציג את זה חן שאולוב. אז כך למשל בתלמוד בבלי, מסכת סנהדרין, בדף מ' עמוד א', אומרת המשנה, כן, לגבי בית דין שדנים דיני נפשות. ואפילו הוא אומר, יש לי ללמד על עצמי זכות, אותו נידון, שנידון כביכול למוות. הוא בא ואומר, שיש לו ללמד על עצמו זכות, שומעים לו, ובלבד שיש ממש בדבריו. ואם מצאו לו זכות, פטרו. אם מוצאים לו באמת זכות, אז פותרים אותו, ואם לאו, מעבירים אותו למחר, ומזדווגים זוגות, כן? והיו ממעטים במאכל, ולא היו שותים יין כל היום, ונוסעים ונותנים כל הלילה, ולמחרת משכימים ובאים לבית הדין, המזכה אומר, אני מזכה.
ומזכה אני במקומי. והמחייב אומר, אני מחייב, ומחייב אני במקומי. זאת אומרת, מה זאת אומרת שהמשנה באה ואומרת שאם מצאו לו זכות פטרו אותו, אבל אם לא מצאו לו זכות אז מעבירים אותו למחר, ומזדווגים זוגות זוגות. זאת אומרת, בבית הדין הדיינים עצמם מזדווגים זוגות זוגות, אין הכוונה למשכב זכור חס וחלילה, אלא הם יושבים כל הלילה והם פשוט יושבים ולומדים את הסוגיה, וזה נקרא להזדווג. הם מזדווגים זוגות זוגות והם מעטים במאכל ולא שותים יין כל, למעשה זה כל היום, ונוסעים ונותנים כל הלילה, ולמחרת משכימים בבוקר ובאים לבית הדין, והמזכה אומר, אני מזכה ומזכה אני במקומי, והמחייב אומר, אני מחייב ומחייב אני במקומי. אז אנחנו רואים שהגמרא במסכת סנהדרין, במשנה, בדף מ' עמוד א', סותרת את חן שאולוב, כפי שהוא בדרך כלל סותר את הגמרות וסותר את התורה שבעל פה, למרות שלשיטתו, כל הגמרות על דרבינה ורבשי, כן, חתימת התלמוד, זה הכל הלכה למשה מסיני, כפי שהוא מצהיר. אבל למרות זאת הוא סותר את התלמוד בעצמו. התלמוד בעצמו מדבר על הנושא של זיווגים בצורה, בקונוטציה חיובית של חברותות, שלומדים ביחד, שממזגים את הדעת ביחד ויושבים ולומדים, ועושים סיעור מוחות וסיור מוחות, ועל ידי זה אחר כך ויושבים כל הלילה ולא שותים יין ולא אוכלים כל הלילה, ואז למחרת משכימים לבית הדין, ומי שמזכה מזכה, מי שמחייב מחייב במקומו. אז אנחנו רואים שהנושא הזה, ההשתמשות במילה זיווגים גם בתורת הנגלה היא בדרך משל, לא בדרך ביזיון, והשפה שלנו היא שפה בדורנו קצת שונה, במרחק של זמן, וכפי שיש עוד מילים אחרות, כמו כפי שנתתי דוגמה לפני כן, מילה משיח. אם היום אנחנו מדברים על הנושא של משיח, אז משיח זה הגואל האולטימטיבי שיבוא ויגאל את האנושות באחרית הימים. אבל המילה משיח לפני 2000 שנה או יותר, 2500 שנה הייתה, לא, היה משיח נגיד שזה השליט. משיח, הכהן משיח, שזה משוח בשמן המשחה, ולאו דווקא המשיח הגואל. אם שואלים מישהו שחי בתקופת הבית הראשון או השני, איפה המשיח? היה אמרנו, איזה משיח? על מה, איזה סוג משיח אתם מחפשים? אבל בדורנו זה השתנה, השפה משתנה כל הזמן. ולכן הגמרא מרשה לעצמה להשתמש במילים הללו. גם ילקוט שמעוני בראשית, מ"א, הוא כותב כך, מה שכתוב במגילת אסתר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד, כן, במגילת אסתר, פרק ג' פסוק י' ג', אמר רבי לוי, אף גוג לעתיד לבוא, אומר כן, לא רק המן רוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף, אלא גם גוג ומגוג, כן, גוג לעתיד לבוא יגיד בדיוק את אותו דבר, הוא יאמר, שוטה היה המן, ולא היה יודע שיש להם פטרון בשמיים, שלעם היהודי יש אלוקים בשמיים, כן? הוא לא היה יודע את זה, אמן לא יודע את זה, כן? אני, איני עושה כן, אני לא עושה ככה, אלא בתחילה אני מזדווג לפטרונן, כן? אני מזדווג לקדוש ברוך הוא, וכאילו אני מצטרף אליו, לבורא עולם, לקדוש ברוך הוא, ואחר כך להם. אז קודם כל, הדאוד הכתיב בתהילים, זה מה שכתוב בספר תהילים בפרק ב', פסוק ב', התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. כן, עם ישראל הוא משיח הלאומים, אבל הגוג בעצם קם על הקדוש ברוך הוא, לא רק על אדוני ועל משיחו. אמר הקדוש ברוך הוא רשע, הוא אומר את זה לגוג, לי באת להזדווג? חייך שאני עושה מלחמה עמך, עמך, שנאמר, אדוני כגיבור יצא. כמו שכתוב בזכריה, פרק י' ד', פסוק ג', ויצא אדוני ונלחם בגויים היום כיום ילחמו ביום קרב. אנחנו רואים שהילקוט שמעוני בראשית מ"א מדבר על המילה זיווגים בשופי, כאילו, כי זאת לא, אין לזה את הקונוטציה השלילית שאנחנו בדורנו עם המוחות הנפגלים ועם פגם הברית של אנשים שלא לא טהורים, שפתאום נאחזים בדברים בצורה שלילית. כפי שאמרתי, כוח ההולדה הוא כוח אלוקי.
לא האבא ולא האמא יצרו לא את האוזניים ולא את האף ולא את החותם ולא את הפה. הם באמת לא יודעים איך להנדס את זה. אלא הקדוש ברוך הוא זה שנותן את ה... מהנדס את הכל, הוא משתתף עם עם השלושה שותפים באדם. ולכן לא ניתן בכלל לומר שהנושא של זיווג הוא שייך לסיטרא אחרא, כפי שמציגים אותו אנשים שליליים. אלא צריך לומר שהנושא של זיווג, כמו הנושא של הולדה, זה כוח אלוקי. הקדוש ברוך הוא מצטרף כדי ללדת, כדי ליצור, כדי לברור את בריאה נוספת, בריאה חדשה. יש לנו עוד דוגמה נוספת של שהגמרא מדברת גם כן בדרך משלית, והיא אומרת, הגמרא במסכת יומא, דף נ"ד עמוד א', אמר רב קטינה, בשעה שהיו ישראל עולים לרגל, מגללים להם את הפרוכת, פרוכת שהייתה בין הקודש לבין קודש הקודשים, ומגללים להם את הפרוכת ומראים להם את הקרובים שהיו מאורים זה בזה, ואומרים להם, ראו חיבתם של הקרובים לפני המקום, כחיבת זכר ונקבה. מי אומר את זה? אמר רב קטינה. זה במסכת יום הדף נ"ד עמוד א'. הם לא ראו בנושא של זיווג או בנושא של זכר ונקבה משהו שלילי. ההפך הוא נכון. איפכא מסתברא, הקרובים היו כזכר ונקבה, והכל היה מדבר מעל הכפורת מבין שני הקרובים, וכפי שאומר הרמב"ן, בדעת קדושה הוא כותב שלמעשה כדי להראות שהנושא של, של, של איש ואישה, כן, זכו שכינה ביניהם. לא זכו, אז זה כבר משהו אחר. אז זה כבר אותם אנשים שמדברים בצורה שלילית, הם אנשים שלא זכו, אבל זכו שכינה ביניהם. הכל היה מדבר מעל הכפורת מבין שני הקרובים. עוד במקום הזה, מסכת יומא דף נ"ד עמוד א', אמר רב יהודה, רמי, כתיב, הוא מקשה, כתוב, ויראו ראשי הבדים. מה זאת אומרת? הבדים, המוטות שהיו מחזיקות את הארון, שני הצדדים שלו, הם צריכים להיראות בקודש. איך? אבל ישנה פרוכת. אז הם צריכים להיראות. וכתיב, ולא יראו חוצה. מצד שני כתוב, לא יראו. הכיצד? נראים או לא נראים? אלא התשובה היא, נראים ולא נראים. תנא מי אחי, יראו ראשי הבדים, יכול לא יהיו זזים, כן? אלא תלמוד לומר, אם כמובן תלמוד לומר, ויעריכו הבדים, יכול יהיו מקרעים את הפרוכת, יכול להיות שהבדים, המוטות שמחזיקים את הארון, יצאו החוצה ויקרעו את הפרוכת, כן? תלמוד לומר, ולא יראו חוצה. הכיצד? דוחקים ובולטים ויוצאים בפרוכת ונראים כשני דדי אישה. שנאמר, צור אמור דודי לי בן שדי אלין. זאת אומרת, שני המוטות שמחזיקים את הארון היו בולטים ופשוט מאוד לא נראים, אלא פשוט הפרוכת הייתה מסתירה אותם, אבל הם בולטים בתוך הפרוכת כמו שני דדי אישה. איך הגמרא מדברת? פשוט מאוד, בצורה משלית. כמובן שלא מדובר על דדי אישה, שמדובר על שהבדים או העמודים הם בולטים החוצה, ומי שמסתכל על הפרוכת רואה בליטות שנראים כמו שני דדי אישה. הגמרא במסכת נידה דף למד א' עמוד א' אומרת, תנו רבנן, שלושה שותפים באדם. כן, שלושה שותפים באדם. יש באדם הקדוש ברוך הוא ואביו ואימו, כמובן לא השטן. אביו מזריע את הלובן שממנו עצמות, הגידים והציפורניים ומוחו שבראשו והלובן שבעיניו, את כל הלבן שיש באדם. אמו מזרעת את האודם, את הדברים האדומים, כממנו את האור והבשר והשערות והשחור שבעין. הקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה וקלסטר פנים ומראית עין, כן? ושמיעת האוזן, ודיבור הפה, והילוך רגליים, ובינה והשכל, וכיוון שהגיע זמנו להיפטר מן העולם, הקדוש ברוך הוא נוטל את חלקו, וחלק אביו ואמו מניח לפניהם. זאת אומרת, אנחנו רואים שהגמרא במסכת נידה דף למד א' עמוד א' אומרת שלמעשה בזיווג עצמו, ובפיתוח הוולד עצמו, ובהולדה, כל הדברים האלה, ודאי שהשטן לא יכול לעשות אותם. זה רק כוח אלוקי. ומשם, ההפך הוא הנכון, משם זה אחת הראיות להתערבות של הקדוש ברוך הוא, של השגחה העליונה. אפשר לראות שם את הקדוש ברוך הוא פועל בתוך הטבע, תוך 9 חודשים ליצור יצור חי,
ולד בצורה מאוד מאוד מיוחדת. אלא מה? שהחטא של אדם הראשון, כן, בגלל החטא של אדם הראשון, ישנה אחיזה מסוימת בזיווג ובהולדה. כמו שכתוב, בחטא חמת נעימי. על כל פנים, כוח ההולדה הוא כוח אלוקי שעתיד להילקח מאומות העולם, מכיוון שהם לא השתמשו בו כראוי. וכן, הסיטרה אחרה אינה יכולה מצד עצמה להזדווג. מתי היא מזדווגת? היא מזדווגת רק כאשר בני אדם, אנחנו חוטאים, אז הסיטרה אחרה מזדווגת. שם זו תוצאה של החטא. אבל בקדושה, הקדושה, הזיווג שייך בקדושה, הוא לא שייך לסיטרה. כן, ולמעשה הסיטרה אחרה אין לה כוח הולדה ואין לה כוח זיווג, וממה היא לוקחת? היא לוקחת, היא נאחזת בקדושה. כאשר האדם חוטא, או כשבני אדם חוטאים מהחטאים הללו, לוקח הסיטרה אחרה כוח חיים לעצמה להזדווג. אבל כשתוקן העולם, הזיווגים וההולדה, כן, כמו האדם הראשון לפני החטא, שלא היה לו חטא בדמו או בבשרו כלל. לפיכך כתוב, יש שתי פסוקים שסותרים לכאורה אחד את השני. מצד אחד פסוק כתוב, והנער בן מאה ימות, זה מה שיקרה לעתיד לבוא, הנער בן מאה ימות, זאת אומרת, אנשים יאריכו ימים מאוד, אלפי שנים. ומי שימות בן מאה, יקרא נער, הנער, מסכן, הנער מת בן מאה שנים. זה מה שאומר, הנער בן מאה ימות. מעידך פסוק אחר כותב, ויבולה המוות לנצח. אז יש פה סתירה, האם יש מוות או אין מוות? האם יבולה המוות לנצח ולא יהיה מוות? או שכן יהיה מוות, רק מה אנשים יחיו אלפי שנים? התשובה היא שלמעשה, מכיוון שאומות העולם פגמו בכוח ההולדה ובכוח הזיווג, לכן לעתיד לבוא, הוא לקח מאיתם, כי זה כוח אלוקי שהופקד בידי בני אדם. גם האדם כביכול בורא, כמו שהבורא בורא, כביכול כוח ההולדה. זה ניתן כפיקדון בידי בני אדם. ומכיוון שאומות העולם מעלו בו, אז הוא ילקח מהם, ולא תהיה להם כוח הולדה. ולעם ישראל יהיה כוח הולדה. ולכן, עם ישראל לעתיד לבוא, יתגשם מהם ככוכבי השמיים, יהיה זרעך. מסיבה אחת, כי הם ימשיכו לפרוט ולרבות, כן? כמו המצווה הראשונה בתורה, פרו ורבו, מילאו את הארץ. והתקיים בהם ככוכבי השמיים יהיה זרעך. אומות העולם, לא. הם, עליהם כתוב, על חסידי אומות העולם, והנער בן מאה ימות. אבל כוח ההולדה לא יילקח מהם. צריך לזכור שלמעשה, גם בני נוח נצטבו על העריות. יש להם שבע מצוות בני נוח. אחד מהם זה איסור אכילת עבר מן החי, איסור ברכת השם, אסור להם לגדף את שם אלוקים, אסור להם לגזול, גזל אסור. חובת הקמת דינים לפי מערכת משפט אנושית, אבל הם צריכים מערכת משפט. איסור רצח, ואיסור עבודה זרה, ואיסור גילוי עריות של יחסים אסורים. כן. חוץ מזה, יש לנו את הגמרא במסכת יבמות, שגם אותה סותר חן שאולוב. דף סמך ג' עמוד ב', אמר רבי אסי, טוב, בוא לא נסתור את כל התנאים ואת כל האמוראים, אדון חן שאולוב, בוא תלמד קצת גמרא, תלמד קצת תלמוד, כדי לבוא ולומר שעד רבינה ורבשי הכל הלכה למשה מסיני, אבל לסתור את כל הגמרות, זה קצת מיני הרבה סתירה תיאולוגית, השקפתית שלך. אמר רבי אסי, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, שנאמר בישעיה, פרק נ"ז, פסוק ט', כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. תניא, רבי אליעזר אומר, כל מי שאין עוסק בפריה ורבייה, כאילו שופך דמים, שנאמר בבראשית, פרק ט', פסוק ו', שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. זה מעלת העוסק בפריה ורבייה, כמובן, כדי לקיים את מצוות השם. וכתיב בתרי, כתוב אחריו, ואתם פרו ורבו. אז אנחנו לומדים, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, ואתם פרו ורבו.
הסמיכות הזאת מלמדת שכל מי שלא עוסק בפריאה ורבייה, כאילו שופר דמים. רבי יעקב אומר, כאילו ממעט את הדמות, שנאמר בבראשית, פרק ט', פסוק ו', כי בצלם אלוקים עשה את האדם, ומיד אחרי זה כתוב, ואתם פרו ורבו. בן עזאי אומר, כאילו שופך דמים וממעט את הדמות. לא נמשיך את הגמרא, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שהציווי הראשון בתורה הוא על קיום מצוות פריאה ורבייה. זה בלתי, לא ניתן לעשות בלי זיווג. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו על הזיווג. הזיווג הוא מקודש, צריך להסתכל עליו בצורה נכונה, כמובן לאנשים שלא מייחסים את זה לכוחות השלילה, אלא לכוחות האופל, אלא מייחסים את זה לכוחות הקדושה, כי היא המצווה הראשונה בתורה, ואנחנו, מי שלא עוסק בזה כאילו שופך דמים וממעט את הדמות, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. באמת צריך להבין את המעלה של הזיווג, וכשמקובלים מדברים על הזיווג בדרך משל, גם הנגלה מדבר בדרך משל. וכשחן שאולו טוען, לא, זה רק בקשר לאלוקים, הרי הראינו את האלקות שמעוני, ובראשית מ"א, שמדבר על המלאק שרוצה להזדווג לאלוקים, כן? אלא בתחילה אני מזדווג לפטרונן, לקדוש ברוך הוא, ואחר כך אני מזדווג להם. הדאוד הכתיב בתהילים, והתייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. הם רצו להזדווג לקדוש ברוך הוא, ואחר כך למשיחו, לעם ישראל. כן? ואומר הקדוש ברוך הוא, רשע לגוג, לי באת להזדווג? חייך שאני עושה עמך מלחמה, שנאמר, השם כגיבור יוצא, ויצא השם ונלחם בגויים ההם כהם מלחמו ביום קרב. זאת אומרת, גם ביחס לקדוש ברוך הוא, כן? כשמדברים על הנושא של הזיווג בדרך משל, באלקוט שמעוני, ולא ניתן לומר שבדרך משל לא ניתן, גם בנגלה, גם בגמרות, גם בדרך משל וגם כלפי קודש בריחו. חוץ מזה, עניין נוסף, האם יש עניין להשתתח על קברות צדיקים או קברי אבות? האם אפשר לחלוק? האם חן שאולוב יכול לחלוק על דברי רבא בתלמוד הבבלי, כפי שחולקים הדרדאים או חן שאולוב? האם לא טענתם שאתם מאמינים, לא טענתם אתם בעצמם שאתם טוענים בתורה שבעל פה, אתם טוענים שכל מה שנאמר בתלמוד זה עד רבינה ורבשי הכל הלכה למשה מסיני? אז אם אתם אומרים את זה, בואו נסתכל לרגע על הגמרות, יש לנו משהו משותף, אנחנו הרי מאמינים בגמרות, אז אם כן, אם מאמינים בתלמוד, בואו נסתכל אם התלמוד סותר אתכם או לא סותר אתכם. מסכת סוטה, דף למד דלת עמוד ב', ויעלו בנגב, המרגלים עולים בנגב, ויבוא עד חברון, אז למה כתוב ויבוא עד חברון בלשון יחיד? ויבוא מבעיה לאומרת הגמרא. צריך להגיד ויבואו, כי זה כל המרגלים יבואו עד חברון. המרב המלמד שפירש כלב מצאת מרגלים, והלך ונשתתח על קברי אבות. אמר להם, אבותיי, בקשו עליי רחמים שינצל מצאת מרגלים. אז יש פה שאלה, כיצד ניצל כלב ונפונה מצאת מרגלים? לדברי רבא, מפני שהוא הלך להשתתח על קברי אבות וביקש מהאבות שיבקשו עליו רחמים מבורא עולם, שבזכותם הם יוררו את הרחמים עליו. אם כן, לא ניתן לבוא ולומר שללכת להשתתח על קברי צדיקים זה עבודה זרה, כמו שטוען חן שאולו, ואין איזה מקור ביהדות. הנה, אתה סותר את דברי רבא בתלמוד, מסכת סוטה, דף למד דלת, עמוד ב'. נא ללמוד. גם הגמרא במסכת שבת, דף קופנון א' עמוד ב', כותבת כך, הו כדרמי בר אבא, דאמר רמי בר אבא, אין חיה שולטת באדם עד שנדמה לו כבהמה, שנאמר בתהילים ממתפת פסוק י' ג', אדם בעיקר בעל ילין נמשל כבהמות נדמו. אמר רבי חנינה, אסור לישן בבית יחידי, וכל הישן בבית יחידי אוחזתו לילית. לילית? כן, דברי רבי חנינה. חן שאולו סותרת רבי חנינה, הוא לועג לנושא של לילית. אז הנה הדברי גמרא מפורשים, זה מסכת שבת, לא למדת מסכת שבת, דף קופנון א' עמוד ב', אמר רבי חנינה אסור לישן בבית יחידי וכל השן בבית יחידי אוחזתו לילית,
אם כן, חן שאלו סותר שוב פעם את רבי חנינה בתלמוד, במסכת שבת, דף קוף נונה א' עמוד ב', לטענתו אין לילי את הכל שקר, כל ספר הזוהר, תמיד הוא מייחס את זה לספר הזוהר, זה לא זוהר, זה גמרות מפורשות, זה תנאים, דברי תנאים בתלמוד עצמו. זה בתורה שבעל פה, בנגלה, לא בנסתר. אותו מכנה, ואת הספר הזה הוא מכנה ספר האופל, כי הוא מייחס כל דבר שהוא לא יודע לספר הזוהר, כשהוא בעצם לא למד, לא שנה את התלמוד. כן, אז יוצא שגם התלמוד מבחינתו הוא ספר האופל, גם מסכת שבת היא ספר האופל, או גם רבי חנינה הצטרף לאופל. אני לא יודע איך אפשר לומר כזה דבר. בכל אופן, התלמוד הבבלי במסכת פסחים דף קוף י' ב' עמוד ב', גם כן הגמרא מדברת על זה, אל תצא יחידי בלילה. תניא, לא יצא יחידי בלילה, לא בלילי רביעיות ולא בלילי שבתות, מפני שאיגרת בת מחלת, אגרת בת מחלת, היא ושמונה עשר ריבו של מלאכי חבלה יוצאים, וכל אחד ואחד יש לו רשות לחבל בפני עצמו. אגרת בת מחלת יוצאת, כן, בלילי שבתות ובלילי רביעיות, כן, ותלמיד חכם, אסור לצאת, תלמיד חכם, כן, לא חן שאולוב או משהו כזה, כן, תלמיד חכם, אסור לצאת בלילי שבתות ובלילי רביעיות. למה? וכל אחד ואחד יש לו, כי מה שקורה שם זה מפני שאגרת בת מחלת, היא ושמונה עשר ריבו של מלאכי חבלה יוצאים, וכל אחד ואחד יש לו רשות לחבל בפני עצמו. מעיקר האב השכיחי כולו יומה, בהתחלה אגרת בת מחלת ואותם 18 ריבו מלאכי חבלה היו מצויים כל יום. זימן אחד, זמן אחד, פגעה ברבי חנינה בן דוסה. אגרת בת מחלת פגע ברבי חנינא בן דוסא, אמרה לה, אילב דמכריזן הלך ברקיע, אם לא שמכריזים עליך ברקיע, ייזהרו בחנינא ובתורתו, סיכנתיך, הייתי מסכנת אותך. כן? אמר לה, רבי חנינא בן דוסא עונה לאגרת בת מחלת, יחשיבנה ברקיע, אם אני חשוב ברקיע, גוזר אני עלייך שלא תעברי בישוב לעולם. אמרה לו, בבקשה ממך, שבוק לי רווחה פורטה, תן לי... תן לי לפחות קצת, רווח הפורטה, תרווח לי קצת. שווק לה לילי שבתות ולילי רביעיות. אז הוא השאיר לרבי חנינא בן דוסא לאגרת בת מחלת את לילי שבתות ולילי רביעיות. ותוך עד הזימנה ושוב פעם פגעה באביי. פעם אחת אגרת בת מחלת פוגשת את אביי ואמרה לה, אילב דמחרזה הלך ברקיע, ייזהרו בנחמני ובתורתו, אם לא, שהיו מחרזים עליך ברקיע, תיזהרו בנחמני, הכוונה היא אביי, כן, ובתורתו. כן, הווה סכנתיך, הייתי מסכנת אותך. אמר לה, יחשיבנה ברקיע, אם אני חשוב ברקיע, גוזרני עלייך שלא תעברי ביישוב לעולם. וזה מופיע בתלמוד הבבלי במסכת פסחים דף קוף י"ב עמוד ב', אז הנה יש לך גם את אגרת בת מחלת עם 18,000 מאחרי חבלה שלה, ואת הלילית כפי שאומר רבי חנינה, והכל מופיע בתלמוד. בלי צחוקים ובלי בדיחות ובלי לגחך את דברי חז"ל, לגחך את הזוהר, תנסה לגחך את התלמוד, נראה אותך. אומר שהכל הלכה למשה מסיני עד רבינה ורב אשי. עוד משהו, האם אפשר לחפר על המתים, על ידי מעשיהם של החיים בעולם הזה? אז כמובן שבא חן שאולוב ואומר, מה פתאום, מה זה, מה זה פה הדבר הזה, ברא מזכה הבא, מי אמר כזה דבר, מה פתאום, מה יכול לזכות אותו, היה רשע, נגמר, וזהו, ואין לו תקנה. לפי דברי חן שאולוב, ודאי שלא. חן שאולוב סותר את דברי רבי שמעון בר יוחאי, לא בזוהר, בספרי, על הספרי אף אחד לא חולק שזה דברי רבי שמעון בר יוחאי. וזה מבית מדרשו של רבי עקיבא, כי הוא התלמידו של רבי עקיבא. כי הספרי נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי. דברי הספרי מיוחסים רבי שמעון בר יוחאי, בלי שום מחלוקת. ולכן, חן שאולוב סותר את רבי שמעון בר יוחאי. גם אם הוא סובר שהזוהר לא נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי, הספרי כן נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי, וכולם מסכימים. הספרי... הספר דברים, פרשת שופטים, רש י' בפרשת עגלה ערופה. מה כתוב בפרשת עגלה ערופה? וענו ואמרו בלשון הקודש,
ידנו לא שפכה את הדם, כן? כאשר נמצא חלל בין שני ערים, באים זקני העיר הסמוכה וסומכים את ידם, כן, עושים עגלה ערופה, כן, הם סומכים את ידם על העגלה לפני שהם עורפים אותה בנחל, ואומרים ידנו לא שפכו את הדם. וכי עלת ליבנו, אומר הספרי, שזקני בית הדין שופכי דמים, דמים הם, אלא שלא בא לידנו ופטרנו בלא מזונות, ולא ראינו והנחנו אותו בלי לוויה. על זה הם מניחים את הדם שהם לא ראו אותו ושלחו אותו למרחקים בלי מזון או בלי ללוות אותו. הכהנים אומרים כפר לעמך ישראל, וכשהוא אומר אשר פדית השם, מלמד שכפרה זו מכפרת על יוצא מצרים. מה זה אשר פדית? פדית במצרים. כן, כשהוא אומר אשר פדית השם, מלמד שכפרה זו של עגלה ערופה מכפרת על כל יוצא מצרים. כפר לעמך אלו החיים, אשר פדית אלו המתים. מגיד שהמתים צריכים כפרה. נמצאנו למדים ששופך דמים, כן? ששופך דמים, חוטא עד יוצא מצרים, כן? שלמעשה, מגיד שהמתים צריכים כפרה, נמצאנו למדים ששופך דמים, חוטא עד יוצא מצרים, צריך לחפר גם על המתים. על ידי עגלה הערופה, שידנו שפכו את הדם, מחפרים, אשר פדית. אשר פדית אלו, אלו, אלו המתים. כן, אז זה הספרי, זאת אומרת שיש דברים שיכולים החיים לעשות כדי לחפר על המתים. אשר פדית, על מנת כן פדיתנו, ממשיך הספרי, שלא יהיו בינינו שופכי דמים, לא בין החיים ולא בין המתים. כן, זה ספרי, דברים, שופטים, רש יוד. נמצאים למדים שישנם מעשים שעושים החיים ומחפרים על המתים, ולא כמו כן שאולוב שאין מה לעשות. ומכאן אנחנו לומדים בניין אב, שיש דברים שהחיים יכולים לעשות כדי לזכות את הנפטרים על ידי המעשים שלנו. וכך כתב הפלא יועץ, כותב, עיקר הכיבוד שיהיה מכבדו במותו, אדם מכבד, כבד את אביך ואת אמך, עיקר הכיבוד שיכבד אותו במותו, וכל אשר בכוחו לעשות נחת רוח להוריו יעשה, ולא כרבים מעמי הארץ, שאינם זוכרים את אביהם ואימם, אלא ביום השנה, מעט. אומרים קדיש, נותנים מעט צדקה, ולומדים מעט. אוי להם לאבות שמצפים על בניהם בשמיים, שיפדום ויעלו מבאר שחת, שבזה שעושים מעט, כמעט לא מעלה ולא מוריד, והלוואי שלא יהיה מוריד, מה שאומרים קדיש במרוצה. וכן ברכות ההפטרה, עד שברכותיהם לבטלה, וכן כשעולים להתפלל בציבור, עד שחוששני במקום עונג לאביהם, גורמים נגע חס ושלום. כך כותב הפלא יועץ, הרב אליעזר פאפו, למי שממהר את הקדיש, או עולה כאילו לעילוי נשמת אביו, כחזן ומזרז את התפילה ובלא כוונה, או ברכות ההפטרה, עולה להפטרה, אבל קורא את זה בלי כוונה. אז הוא אומר, הלוואי או שכשמגיע יום השנה, אז הם ממעטים קצת בלימוד, נותנים טיפה צדקה, והאבות מצפים בעולם האמת שיפדו אותם, הבנים. הגמרא במסכת מנחות, סוף פרק ת', המכבד את אביו ואמו במותן, זה מסכת מנחות, המכבד את אביו ואמו במותם כאילו כיבדן בחייהם. משום שהמכבד בחייהם, אפשר לומר שסיבת הדבר משום יראה, הוא מתיירא מהם כי הם חיים, ומשום ירושה. והמכבדן ומותן אינן מכבדם אלא לשם שמיים. אז גדול האדם שמכבד את אביו ואמו במותם יותר מבחייהם, כי זה באמת חסד שעושים עם המתים, זה חסד של אמת. ואיך מכבד אותם? כפי שאמרנו, שהוא מעלה אותם מבאר שחת. כפי שראינו שישנם מעשים שאנשים עושים פה בעולם הזה, שיכולים לגרום כפרה למתים. כפי שראינו בפרשת עגלה ערופה, וכפי שכותב הפלא יועץ, הפלא יועץ גם ממשיך וכותב עוד משהו מאוד מאוד חשוב, הוא כותב באות כף, כיבוד אב ואם, כתב שעיקר הכיבוד הוא שיהיה מכבדו במותו, וכל אשר בכוחו לעשות להם, נחת רוח יעשה מדי יום יום. ולכן לא יגרע אפילו יום אחד מניתן צדקה עבור נפש הוריו, ועל ידי שהבן עושה צדקה,
ומחזיק ידי לומדי תורה, לעילוי נשמת הוריו והקרובים אליו, הגם כי היו צדיקים ההורים שלו וחסידים. הרי הוא זוכה שעל ידי זה שהם בצדקתם בעולם העליון התפללו בעדו ויושפע מן השפע העליון ישועה ורחמים עליו, כי הוא מרחם עליהם והוא מעורר אותם לעורר עליו רחמים, כמו שראינו כלב בן יפונה שהלך והשתתח, כפי שאמר רבה, הלך והשתתח על קברי אבות ועורר עליו רחמים. אז אנחנו רואים פה את מסכת מנחות, סוף פרק ט' שעיקר הכיבוד אביהם זה דווקא איך יכול לחבר אותם אחרי מותם. יכול לחבר אותם אחרי מותם, ודאי, כשהוא מעלה אותם, כשהוא עושה צדקה למענם, כשהוא עושה פעולות למען עליית נשמתם. וכפי שכתב הפלא, יודעת שעיקר הכיבוד הוא אדם שמכבדו במותו, וכל מה שבכוחו לעשות תעשה, אפילו יום יום, ולא מעט. כן. ויגיד קדיש בכוונה, ברכות ההפטרה בכוונה, וכשעולה להתפלל בציבור אז יתפלל כמו שצריך כשהוא עושה את זה עם כוונת הלב, כדי שיעלה את נשמת אבי ואימו. חוץ מזה ישנו מעשה מפורסם, כן, עם רבי עקיבא. רבי עקיבא ראה אדם אחד שהיה ערום ושחור כפחם, והיה טוען על ראשו מסע כבד פי 10 מהרגיל, והיה רץ במרוצת סוס, וגזר עליו רבי עקיבא והעמיד אותו, ואמר לאותו האיש, למה אתה עושה עבודה קשה כזאת? אם עבד אתה ואדונך עושה לך כך, אני אבדה אותך מידו, ואם אני אתה, אני אעשיר אותך. אמר לו, בבקשה ממך, אל תעכבני, שמא יתרגזו עליי אותם הממונים עליי. אמר לו רבי עקיבא, מה זה ומה מעשיך? אמר לו אותו האיש, מת אני, ובכל יום ויום שולחים אותי, את נשמתי, כן, לחטוב עצים, ושורפים אותי בהם. ואמר לו, בני, מה הייתה מלאכתך בעולם שבאת ממנו? אמר לו, גובה מכס הייתי, והייתי מראשי העם, ונושא פנים לעשירים, והורג את העניים. אמר לו, האם שמעת מן הממונים עליך, האם יש לך תקנה? אמר לו, בבקשה ממך, אל תעכבני, שם יתרכזו עליי בעלי פורענות מפני שאין לי תקנה. אלא שמעתי מהם דבר שאיני יכול להיות, אינו יכול להיות, שאלמלא היה לו לזה אני בן, שהוא עומד בקהל ואומר, ברכו את השם המבורך, ועונים אחריו, ברוך השם המבורך לעולם ועד, או התגדל ועונים אחריו, יהיה שמי רבה מבורך, מיד מתירים אותו, האיש מן הפורענות, כן? וכמובן, אותו האיש, הוא לא הניח בן, אלא הוא הניח את אשתו, כן? בעולם, הוא עזב את אשתו מעוברת, והוא לא יודע, ממשיך הסיפור, הוא לא יודע אם ילדה זכר או לא, ובכלל, מי ילמד אותו? שאין לו אותו האיש אוהב בעולם, באותה שעה קיבל עליו רבי עקיבא ללכת ולחפש את הוולד, כן, את הוולד עם רבנו, כדי שילמדו תורה ויעמידו לפני הציבור. ומיד הצטער רבי עקיבא צער גדול והלך ושאל עליו, וכמובן שהמשך הסיפור הוא שבסופו שלו הוא מצא את הבן הזה, נולד לו בן זכר, הוא שיר אישה הרה, הבן הנולד, הוא ישב ולימד אותו תורה, וכאשר רבי עקיבא באמת לקח אותו והעמיד אותו בציבור שיגיד ברכו את השם המבורך ויגיד קדיש, אחר כך נתגלה אליו אותו אדם בחלום ואמר לרבי עקיבא, תודה לך שהצלת אותי. זה סיפור מפורסם, הסיפור הזה מובא באור זרוע שהוא אחד מהראשונים, והוסיף שם, וכן מצא מורי הרב רבנו אליעזר מוורשה, איפה הוא מצא את הסיפור הזה? בתנא דבי אליהו רבה, שילד קטן, האומר התגדל, מציל את אביו מן הפורענות. זה אומר הדבי אליהו רבה. שילד קטן שאומר התגדל, מציל את אבא שלו מן הפורענות, אין בעולם האמת. אז קודם כל יש לנו את האור זרוע, חלק ב' סימן נון, שאומר את זה. זה מובא גם כן, הסיפור הזה של רבי עקיבא, מובא במחזור ויטרי, גם במסכת קלה רבתי, בפרק ב' מסכת קלה. נמצא שחן שאולוב שסותר שאנשים מהחיים לא יכולים לעזור למתים, נסתר גם מרבי עקיבא, גם ממסכת קלה רבתי,
פרק ב', גם אם מחזור, סותר את מחזור ויטרי, גם סותר את האור זרוע, בפרק, למעשה בחלק ב', סימן נון, ואת מסכת סמכות שמדברת על זה שבאמת אפשר לכבד את אביו ואמו אחרי מותם. איך מכבד אותם? מכבד אותם על ידי זה שהוא באמת פועל למענם. האם יש עניין להדליק נר לנפטרים? כמובן שכן שאול הוא צוחק על המנהג הזה, לועג למנהג עתיק יומין, למנהגי אבות, ואיך אומרת הגמרא במסכת גיטין, פרק חמישי, כל המליג על דברי חכמים נידון בצוער או תחת. כמובן שגם זה דרך משל, אז אפשר ללעוג למה שכתוב בתלמוד, אבל הכוונה היא שכמו שצוער או תחת זה דבר שהוא גועל נפש, לגועל נפש הוא נידון, הוא נידון לדרון, ממש כמו שנידון ישו הנוצרי, של איג על דברי חכמים. אז אם אני בא מרקע הנוצרי, אני אעשה תיקון, ואם חן שאולו וקורא לי נוצרי, הוא כנראה הולך ישר בדיוק לשם, לישו ונידון בצער או תחת, כמו שאמרת גמר מסכת גיטין, פרק חמישי, המליג על דברי חכמים. אז היסודתו בערי קודש. קודם כל, יש לנו רמז לזה במסכת ברכות, דף נון ב'. אין מברכים בורא מאורי האש במוצאי שבת על נר של המתים. מה, יש נר למתים? כן, יש נר למתים. אבל שמדליקים נר למתים לכבודם של המתים, הנה, מצאנו דרך איך לכבד את המתים. אז בגמרא במסכת ברכות, דף נ"ג עמוד א', הגמרא דנה בזה ואומרת, כל מת שמוציאים לפניו נר ביום ובלילה, אין מברכים עליו. אנחנו רואים שמוציאים נר ביום ובלילה, לא מברכים עליו הבדלה, אבל כל פנים מוציאים נר ביום ובלילה לכבוד המת. כן? בפירוש רש"י, כל מת שהוא אדם חשוב ומוציאים לפניו נר ביום לכבודו, כן? אף אם הוציאו בליל מוצאי שבת, אין מברכים עליו לפי שהנר נעשה לכבוד המת ולא להעיר. אם כן, כמו שהגמרא במסכת סמכות אומרת שגדול מי שמכבד את אביו ואמו במותו, כמו שאומר אפל היועץ, ראינו שהדלקת נר היא כבוד למת. ובאמת יש עניין לכבד, כי ראינו שיש עניין לכבד, כבד את אביך ואת אמך, במותו יותר מאשר בחייו. כי אפשר לומר שבחייו, הוא עושה את זה למען הירושה, או מתוך היראה, אבל כשהוא מכבד את אביו ואמו להדלקת נר, כפי שאומר רש"י, וכל מת שהוא אדם חשוב, מוציאים לפניו נר ביום לכבודו, אף אם הוציאו בליל מוצאי שבת, אין מברכים עליו הבדלה, לפי שהנר נעשה לכבוד, לכבוד המת, ולא להעיר. הגמרא במסכת כתובות, דף קג עמוד א', בצוואת רבי יהודה הנשיא, שימו לב, הגמרא במסכת כתובות סותרת את חן שאולוב, בדף קג עמוד א', בצוואת רבי יהודה הנשיא, לפני שהוא נפטר, נר יהיה דלוק במקומי. רבי יהודה הנשיא מבקש שיהיה נר דלוק במקומו, ובפוסקים הובא שיש בהדלקת הנר משום כפרה למתים, ויש להם נחת רוח בנר שמדליקים בשבילם. וכך כתב הלבוש והמשנה ברורה בסימן תף רש יוד, סעיף קטן ב', וכן בספר אלף המגן, עוד יוד ג', ובזמננו היום כתבו הפוסקים שיש יותר עילוי לנשמה על ידי תרומה למאור לבית כנסת ולבית מדרש, במקומות שיכולים ללמוד לאורם, ועל ידי זה יש עליית נשמה שלומדים תורה לעילוי נשמת. וכן גם ראינו בשופטים, כן, שברק בן אבינועם, שר צבא שניצח את סיסרא במלחמתו, הוא היה תורם שמן למאור, כן, בהוראת דבורה הנביאה, כן, שמן לאור לבתי מדרשות, כן. נמצא שכן שאולוב סותר את הגמרא במסכת כתובות, דף קוף ג' עמוד א', בצוואת רבי יהודה הנשיא, שאומר נר יהיה דלוק במקומי. את הגמרא במסכת ברכות, דף נ"ג עמוד א', שמדברת על זה שיש נר לכבוד המת, שעליו לא מברכים הבדלה, כמו שהוא נעשוי לכבוד ולא לברכה, לא לברכת הבדלה. דברי רש"י במסכת ברכות, את רמזי המשנה במסכת ברכות, דף נ"ב. למעשה דבר אחד אני יכול לומר, אנחנו רואים שכל הטענות של חן שאולוב הם לא רק נגד הקבלה בכללה,
שבסופו של דבר ראינו שהוא נסתר על ידי ספר היצירה, הרס"ג, הוא טוען שהוא טעה, אם כן, גם כן, רבנו בחיי אבן פקודת טעה אחריו, כי גם כן הוא הפנה אליו, והרמב״ם שכותב, שכל מה שהוא כותב זה אפשר, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, אפשר שזה כך ואפשר שזה לא כך, זה בדרך ההשערה והמחשבה, אפשר שזה לא כך, כמו שהרמב״ם בעצמו כותב. ראינו גם כן שבכלל יש את המטפחת ספרים, אם מביאים את המטפחת ספרים, ומי שמביא אותם זה בדרך כלל הדרדאים, את מטפחת ספרים נגד הזוהר, אז שקריאו טוב את המטפחת ספרים, כי הוא כותב שהמורה נבוכים לא כתב אותו הרמב״ם. אלא מי שכתב אותו זה מישהו בן דורו שתלה עצמו באילן גבוה, דבריו באילן גבוה שזה הרמב״ם. אז כך שאם אתם מביאים בכלל את המטפחת ספרים וכל דבריו הם עבורכם מורה דרך, הוא לא יכול להיות מורה דרך עבורכם. כי פשוט מאוד הוא סותר את המורה נבוכים. והרי חן שאולוב מפרסם את המורה נבוכים אחרי חמישה חומשי התורה, כאילו זה בעצם ה... אגב, יש גם סיפור על החפץ חיים שראה את בנו יושב וקורא במורה נבוכים, אמר לו, אל תקרא, לא, לא, לא הרמב״ם כתב אותו, אלא אדם בדורו, בן דורו שתלה עצמו באילן גבוה, אם כבר מדברים, על לתלות באילן גבוה, כשמדברים על רבי משה דליאון, כביכול שתלה עצמו ברבי שמעון בר יוחאי, אז הנה, איפכא מסתברא, שעל המורה נבוכים זה נאמר. על ידי רבי יעקב עמדין. ובכן כתב רבי נחמן מברסלב שלא לקרוא את המורה נבוכים. אבל בלי שום קשר לזה אנחנו רואים שבעצם לא מדובר פה בסתירה על כל חוכמת הקבלה סתם. ספר היצירה, ספר היכולות, לרבי ישמעאל כהן גדול או לרבי נחניה בן הקנה, אלא גם סתירה לספר הזוהר וגם סתירה לכל דברי התלמוד. נמצאנו למדים שלא מדובר פה פשוט בכפירה, כפירה בתורה שבעל פה, נגלה ונסתר. וזאת הטענה שאנחנו בעצם טוענים נגד חן שאולוב ונגד הדרדאים בכלל, שלמעשה כשהם באים ומלעיגים על מנהגי חז"ל ומייחסים את הדברים הללו לילית או אגרת בת מחלת לספר הזוהר, תקראו טוב את התלמוד. תלמדו שבעצם התלמוד עצמו אומר את הדברים האלה. ואם אתם רוצים לראות קצת יותר בהרחבה, יש עוד גמרות מפורשות במסכת פסחים. דפים שלמים במסכת פסחים, כל מיני מנהגים למיניהם, ממי נוטלים ידיים, ומי שלא נטל ידיו, שלא ליטול ידיים ממי שלא נטל ידיו, ולא לקחת את הגלימה מהשמה שמביא לך את הגלימה, ועוד כל מיני סגולות למיניהם, שהגמרא בעצמה מפורשת אומרת אותם. טוב, אני רוצה לכאן, בסופו של דבר, לסכם בהרצאה הזו לפחות, את העניין של... הדרדאים חן שאולוב, ולומר עוד משהו, משהו שאני רוצה לומר, מתייחס לעניין התפילין. כן, עניין התפילין. אז קודם כל, בעניין התפילין, שמעתי דניאל שלמה בוריסוב, שאמר שכבר הוא מתגאה בזה, כבר איזה כמה חודשים שהוא לא מניח תפילין. האיש איבד את הדרך, כמובן שהוא איבד את הדרך, והרבה אנשים רואים את זה וכותבים לו כך. הוא החליט שהלוח העברי בכלל הוא לא הלוח הנכון, ובאמת מעניין לראות מתי הוא יצום ביום כיפור שלו, ומתי הוא יחגוג את חג הסוכות ויש שבעה ימים בסוכה, כשעם ישראל, בימים אחרים שהעם ישראל יצא לעבודה כנראה. ומתי הוא יקיים את מצוות והגעת לבנך בפסח, ואיך לוח השנה שלו הולך להיות, מאוד מאוד מעניין מתי הוא ישמור את המצוות ואיך הוא ישמור אותם בכלל, כי בלי התורה שבעל פה יכול להיות שהדברים נראים לגמרי אחרת, או בכלל לא ניתנים אפילו לקיימם. אבל בכל אופן, כתוב, וקשרתם לאות על ידיך, והיו תטפות בין עיניך. אז בא חן שאולוב, דניאל שלמה בוריסב, גדול הדור, ככה,
עם הגלימה שלו וזה, כי יכול עם חזות של משה רבנו, בא מהעולם העתיק כביכול, בסך הכל חזר בתשובה לא מזמן, וגורר איתו את המידות מהעולם הקודם לעולם הזה, ומרשה לעצמו להשתלח בכל דברי חכמי הדורות, ולבטל כמובן את הכל, להשאיר רק חמישה חומשי תורה ולהיות קראי ממש. ואפילו דברי הנביאים פה יוצאים מהפרק, הם בכלל... אבל מה שהוא אומר, בין עיניך והיו תוטפות, תוטפות זה מקום, זה מקום, זה תוטפות, או זה, צריך לשים פה איזה תכשיט או משהו. אז קודם כל, תוטפות זה לא יכול להיות מקום, ולמה? פשוט, תזכרו את הפסוקים, בלי תורה שבעל פה, כי אתה הרי לא מאמין לתורה שבעל פה, אבל קשרתם לאות, למה? למה לקשר אותם? לאות. איפה? על ידך. על ידך זה המקום, ולמה לקשר אותם? לאות. זה, בוא נאמר שעל היד, האות זה לא מקום, אלא על ידך זה המקום. על היד זה המקום, ולמה? לאיזה צורך? לאות. אותו דבר גם כן לגבי תפילין של ראש. והיו לתוטפות, למה? לתוטפות. איפה? בין עיניך. בין עיניך זה המקום. התוטפות זה, הם צריכים להיות שם לתוטפות. זאת אומרת, תוטפות זה לא מקום. תוטפות זה למה הם צריכים להיות שם. עכשיו בואו נראה מה העניין. יש לנו רק את הפסוק הזה לגבי תפילין? לא. כתוב, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. כן? והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. אז אנחנו צריכים להזכיר את מה? את יציאת מצרים. זה צריך להיות לאות על היד ולזיכרון בין העיניים. הזיכרון בין העיניים צריך להיות של מה? של יציאת מצרים. ולמען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים. אז למה? כדי שאנחנו נדבר על זה, ונדבר על יציאת מצרים, ונאמר שביד חזקה הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים. כן, ושמרת את החוקה הזאת למועדם ימים ימימה. אז למעשה כל מה שצריך לשים פה זה משהו שמזכיר לנו את יציאת מצרים, לא תכשיט. מה שמזכיר לנו את יציאת מצרים, וכאן היה לדעת לך להזכיר לנו שביד חזקה הוציא לנו השם ממצרים. אז כמובן מה ששמים על היד זה כנגד הלב, מה ששמים על הראש זה כנגד המוח, כנגד הנפש וכנגד הלב, כן, אז זה כמו שכתוב, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה בלב, כן, תפילין של יד, את השם אלוקיכם, ולעובדו. אז יש שני דברים, לאהבה אותו ולעובדו. על ידי ששמים תפילין של יד אנחנו עובדים, העבודה היא גם כן בידיים, אבל מראה שאנחנו אוהבים אותו עם הלב, אנחנו עובדים אותו עם הלב, עבודת הלב. בכל לבבכם, ובכל נפשכם, זה המוח. כי למעשה הנשמה מקום משכנה היא במוחין. הסנדל שלה, הדבר הגשמי ביותר של הנשמה, זה המחשבה. כן? הרוח נמצאת בלב. והיפרון שלה זה השפתיים, רוח ממלא לה. אבל למעשה, יש לנו כאן את ה... ובכל נפשך, בכל לבבך, בכל נפשך. אז נפשך זה לא לבבך. הנפשך זה בראש, תפילין של ראש. התוכן הפנימי של הפרשיות שלנו, הם בעצם תוכן של פרשיות שמזכירות לנו את יציאת מצרים. ומזכירת לנו את היד החזקה, וזה מה שכתוב בתוך התפילין. את זה אנחנו שמים כדי שמה נזכור? את מה שכתוב בפנים נזכור. ומה שכתוב בפנים נזכור, זה הפרשיות שמדברות על יציאת מצרים. מה עם התפילין? מה שכתוב בהן, צורתם החיצונית היא בדיוק ההפך. היא להבדיל אותנו מאותה עבודה זרה של עובדי כוכבים ומזלות, להיבדל מהם. כמו כל המצוות האחרות, כמו למשל, כשאנחנו מקריבים קורבנות בבית המקדש, הקורבנות, כמו שאומר אפילו הרמב״ם ומזכיר את זה, הוא מזכיר שהקורבנות היו מקריבים, עם ישראל עבדו עבודה זרה במצרים, והקריבו קורבנות לשדים, לא אלוה, ולכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אתם את הקורבנות תקריבו לא לשדים, אלא אליי. אותו דבר גם פה, אתם תניחו תפילין לא לנחש הקדמוני, ולא הקוביה השחורה לשבתאי, כן? אלא אתם, למה שכתוב, התוכן שכתוב שם, אתם דרך כוכב מיעקב, לא קסם בישראל, אתם מעל הכוכבים, מעל המזלות. רואים את זה בכל המצוות, רואים את זה למשל גם המצווה, מצווה של קורבן פסח. שבקורבן פסח,
הרי זה האלילות של מצרים. צריך לקחת את האלוהי מצרים ביוד בניסן, לקשור לקראה מיטה, שזה התלה, כי הם האמינו באורוסקופ, שראש המזלות זה התלה. וכשהם משתחווים לו ביוד ד' בניסן, כשהלבנה במילואה והשמש נמצאת בחודש ניסן, אז באמצע החודש, כשהם עובדים אותו, אנחנו נשחט אותו. ולא נאמין לו. אז למעשה כדי להיבדל ממצרים ולצאת מנטלית ממצרים, מהאמונה המצרית, מהאלילות המצרית, אם נעשה כך, מתנה איתנו הקדוש ברוך הוא, אז אני בעצם יוציא אתכם בפועל ממצרים, מהעבדות של מצרים. אתם צריכים מנטלית לא לעבוד את אלוהי מצרים, לצאת מהראש המצרי, מהאמונה המצרית, מהמנטליות המצרית, על ידי המעשים האלה שתעשו, אז למעשה אתם נבדלים מהם. ולכן כשהמצרים משתחווים לתלה, אנחנו שוחטים את התלה. ואנחנו גם באמונה וביטחון ועוצמה, לוקחים את הדם ושמים על המשקוף ולא מפחדים מהמצרים, כן? כשהם יראו את הדם, יגידו, מאיפה הדם הזה? רגע, אנחנו מריחים ריח של צלי, כי קורבן פסח צריך לצלות אותו, וזה עם שלם שצולע אותו בארץ גושן, וכל הריח מתפשט, והמצרים פתאום קולטים, רגע, איזה בשר בכלל יש לעבדים האלה? כשנכנסנו ביוד בניסן לקח אותם לעבדות, זה היה שם תלה קשור, חשבנו שהם רוצים לעבוד את האלוהים שלנו, כמו שאנחנו עובדים אותו, והנה פתאום, מה הם מגלים? שהם צלו אותו, הם ירוצו לכם הבתים, אל תפחדו מהם, תראו להם את הדם על המשקוף, שהם יראו שרצחתם את האלוהים שלהם, הם ישברו את הדלת, ייכנסו פנימה, אני לא רוצה שתבשלו את קורבן פסח, כי כשמבשלים אותו במים, אז אין לו ריח, הוא לא מתפשט. כשהם יריחו את הצלי, אל תפחדו מהם בכלל. אמונה וביטחון בהשם. דרך כוכב מיעקב, לא קסם בישראל. אתם מעל הכוכבים, מעל המזלות, מעל אוזייריס האל המצרי, מעל ההורוסקופ של בחור המזלות, שזה התלה, והם שיראו אותו על האש, אתם צריכים לצלוט אותו על קרבו ועל קרב, שכשהם ייכנסו הם יראו את האלוהים שלהם על האש, אתם שורפים אותו. ואם ייכנסו אחרי שסיימתם לאכול, שהם יראו את העצמות שלו, עצם לא תשברו בו, כדי שהם יראו שזה האלוהים שלהם, שאותו אכלתם, אותו צליתם, ולמעשה באותו מעשה כשאתם אוכלים קורבן פסח, נעליכם ברגליכם, תרמילכם, תרמיל על הגב, מתיכם בידיכם, מותניכם חגורים, תראו להם שאתם מאמינים באמונה שלמה שבזכות שהרגתם את האלוהים שלהם, רצחתם אותו, שפכתם את הדם שלו ולא האמנתם בו, נבדלתם מאלוהי מצרים, בזכות זה אתם יוצאים מצרים. אמונה וביטחון בהשם. כל המצוות הם כאלה, אותו דבר גם תפילין של ראש, שזה לא הנחש הקדמוני ששמים המצרים בכתר שלהם מול העין השלישית, אלא ההפך הוא הנכון. את פרשיות הגאולה, את הפרשיות של קדש לי כל בכור, והיה כאביאך, והיה אם שמוע תשמעו, ופרשת שמע, שאלה פרשיות שמדברות על המצווה הגדולה של יציאת מצרים. אז על ידי האמונה בסיפור יציאת מצרים, כן? זה בעצם מה שכתוב בתוך התפילין, ואהבה על שהוציאנו הקדוש ברוך הוא מצרים, אנחנו שמים את התפילין של יד ואת התפילין של ראש, לזיכרון ולאמונה על המוח, ובלב זה לעובדו ולאהבה אותו. תודה רבה.